סימן תוף ריש עין דלד סעיף א', מדליקין נר חנוכה מנר חנוכה, ודווקא להדליק זה מזה בלא אמצעי, אבל מזה לזה על ידי נר של חול אסור. אסור להדליק נר חנוכה אחד מנר חנוכה שני על ידי אמצעי, דהיינו אסור לקחת גפרור או נר של חול ולהדליק בו אש מנר חנוכה שכבר דולק, אפילו אם בכוונתו להדליק באותו גפרור נר חנוכה אחר. בכל זאת הדין הוא שאסור, יש בזה משום ביזוי מצווה. בזה שהוא מדליק נר של חול מנר חנוכה של מצווה, יש בזה משום ביזוי מצווה. כך סוברת השיטה הראשונה. השיטה השנייה חולקת ומקילה, השיטה השנייה סוברת ויש מתירים גם בו זה. המשתבור מסביר שיש מתירים סוברים שמכיוון שהמטרה שלו היא להדליק נר חנוכה אחר, אין בזה משום ביזוי מצווה. אלא אם כן ממשיך השולחון ערוך, הוא בעניין שיש לחוש שיחבה הנר של חול קודם שידליק בו נר של חנוכה. אם יש חשש שהנר האמצעי, שהנר של החול יחבה לפני שהוא יספיק להדליק איתו את הנר חנוכה השני, אז הדין הוא שאסור להדליק אותו מהנר חנוכה הדולק, כי יוצא שהוא ידליק נר של חול סתם ללא שום תועלת של מצווה, כי הרי לפני שהוא יספיק להדליק בו את הנר השני, את הנר חנוכה השני, הוא יחבה. מוסיף הרמו, ונוהגו להחמיר בני רויס חנוכה שלא להדליק אפילו מנר לנר, דעיקר מצוותו אינו אלא נר אחד והשאר אינו למצווה כל כך, ולכן אין להדליק זה מזה. כלומר, כאשר מדברים על הדלקת נר חנוכה נר מנר על ידי אמצעי, זה יכול להיות באחד משתי האפשרויות, או שהוא מדליק ביום השני או השלישי את הנר שלו עצמו, את הנר הנוסף מהנר הראשון, הוא מדליק את הנר השני מהנר הראשון, את הנר השלישי מהנר השני. זה יכול להיות אופן אחד שמדליקין מנר לנר, ויש גם אופן שני שמדליקין מנר מנר, שיש שני אנשים שיש להם חנוכיה סמוכה אחת לשנייה, וזה יכול להיות אפילו ביום הראשון, אחד מהם רוצה להדליק מחברו. אומר הרמו שנהגו להחמיר בנרות חנוכה שלא להדליק מנר לנר, אפילו שלא על ידי אמצעי, אפילו להדליק מנר לנר ממש גם אסור. למה? כי הנר של ההידור קדושתו פחותה יותר מהנר של המצווה. הנר של המצווה זה עיקר המצווה. מדינה, אומר המשנה ברורה, יסגי בנר אחד לכל בני הבית. אז לכן כאשר הוא רוצה להדליק את הנר של ההידור מהנר שהוא עיקר הדין, יש בזה מצווה אפילו אם הוא לא מדליק על ידי אמצעי. עוד אומר הרמו, וכל זה אינו אלא בעוד שדולקים למצוותם, אבל אחר שעבר זמן המצווה מותרים בהנאה, וכל שכן שמותר להדליק מהם. כל מה שלמדנו, אם מותר להדליק מנר לנר, אסור להדליק מנר לנר, זה רק בתוך החצי שעה, זה רק כאשר הנרות דולקים למצוותם, אבל כאשר עבר זמן המצווה, עבר זמן המצווה זה מותר בהנאה, מותר אפילו להשתמש שם תשמי של חול. ממילא כל שכן שמותר להדליק בו נר אחר. נקרא את המשנה ברורה סעיף קטן א'. אומר המשנה ברורה, מדליקים נר חנוכה נר מנר, ודווקא להדליק זה מזה, אבל לא על ידי אמצעי. אומר המשנה ברורה, מיירי מליל ראשון ואילך, שיש יותר מנר אחד ומדליק זה מזה. כלומר המשנה ברורה מחפש איך יכול להיות שאדם ידליק נר מנר. אפשרות הראשונה, אומר המשנה ברורה, שמדובר שם ביום השני או השלישי, שהוא עצמו מדליק יותר מנר אחד, ואז הנושא הוא האם הוא יכול להדליק נר מנר או לא. אינם, אומר המשנה ברורה, מדובר בלילה הראשון שהוא מדליק רק נר אחד בלבד, נו אז איך יש איך תמצא שידליקו מנר לנר? אומר המשנה ברורה, יש שם שני אנשים בבית אחד שכל אחד מדליק בחנוכיה בפני עצמה, הדין הוא שמותר להדליק אחד מהשני דשתיהם נרות של מצווה הם. אומר המשנה ברורה, ואף דה מבואר לכמון בסימן תוף ריש עין ה' שצריך להניחה תחילה על מקומה ואחר כך להדליק. ממילא איך יכול להיות איך תמצא של מדליקין מנר לנר? הרי הנר חנוכה צריך להיות במקום, אסור להזיז אותו מהמקום אחרי שהדליקו אותו. יכול להדליק נר מנר, הרי אחר כך הוא צריך להביא את הנר חנוכה למקומו, לשים אותו על פתח הבית, פתח החצר. אומר המשנה ברורה, כבר כוסה ותז לכמון, דעל זמן מועט אין להקפיד על זה. אם מיד אחרי ההדלקה הוא מניח במקומו, אין בזה הקפיד.
ולדעת שאר האחרונים דסוברים שגם על זמן מועט גם כן יש להקפיד שלא להזיז ולטלטל את הנר חנוכה ממקומו. נו, אז איך מדובר כאן, באיזה אופן מדובר כאן שהוא מדליקין מנר לנר? אומר המשנבורי אוכל מייריש היו שניהם קבועים במקומם. אכן, היה להם פתילות ארוכות, והפתילה מגיעה לנר שלפניה, ואין צריך להסירה במקומה. כלומר, אז הסעיף שלנו מדבר באופן כזה שיש בנר חנוכה פתילות ארוכות, ממילא לא צריך להזיז אותם במקומם. הפתילות של נר אחד נוגעים בפתילות של הנר השני, אז יכול להדליק אחד מהשני. הקופונים, נחזור לעניין שלנו, מותר להדליק נר חנוכה נר מנר, אבל שלא על ידי אמצעי. מסביר המשנה ברורה, בלא אמצעי דאין בזה ביזוי מצווה, כיוון דשתיהם של מצווה הם. אז מכיוון שהוא מדליק את זה שלא על ידי אמצעי, מכיוון ששתיהם של מצווה, אין בזה בעיה של ביזוי מצווה. ואם קבע אחד מהנרות, אין להדליקה מן האחרים אפילו בלא אמצעי. ואפילו קבתה בתוך שיעור הזמן, דאין בהדלקה זו מצווה מעיקר הדין, דקיימלון קובסו אין זוקו. לא, כלומר, מסביר המשנבור שמה שכתוב בשולחן ערוך, מדליק עם נר חנוכה מנר לנר, שלא על ידי אמצעי, שמותר להדליק נר אחד מנר השני, זה הכל אומר המשנבור, כאשר הוא רוצה לקיים את המצווה. אבל כאשר שני אנשים, כל אחד מהם מדליק נרות חנוכה, אלא ש... אחד מהם הנר שלו נכבה אחרי שהוא הדליק, אסור לו להדליק את הנר חנוכה אחרי שהוא נכבה מהנר של חברו שדולק, כיוון שמכיוון שהוא הדליק, הוא קיים את המצווה, מה שעכשיו הוא חוזר ומדליק את זה, אין בזה משום קיום מצוות הדלוקת נר חנוכה, יוצא שהוא מדליק נר של חול מנר של חנוכה. נמשיך הלאה לספקות ג' על ידי נר של חול אסור. כלומר, מותר להדליק דווקא נר מנר, אבל לא על ידי אמצעי, לא על ידי נר של חול. מסביר המשנבור למה? מפני שנראה כמבזה נר של מצווה, שמדליק מהנר של מצווה נר של חול, אף על פי שהוא עושה לצורך מצווה, אף על פי שהסיבה שהוא מדליק את הנר, כי הוא רוצה להדליק נר חנוכה נוסף, בכל זאת הדין הוא שאסור. ונר של שמש הוא גם בכלל נר של חול הזה, ואין לקמי בספקות נזיין. גם בזה, ויש מתירים גם בזה, יש מתירים להדליק גם את האמצעי, גם את הגפרור שאיתו הוא רוצה להדליק את הנר חנוכה הנוסף. מסביר המשנבור הסבירלו, דכיוון דה עושה כדי להדליק תכף ממנו נר של מצווה, לאו בכלל ביזויו, כיוון שהמטרה שלו להדליק נר חנוכה אחר, אין בזה משום ביזוי בנרות חנוכה. על מה הולך ספקות נהי? ספקות נהי הולך על דברי הרמו, שהרמו אומר שנהגו להחמיר בנרות חנוכה שלא להדליק אפילו מנר לנר. על ידי אמצעי ודאי שאסור, כי הרי השיטה הראשונה מחמירה בזה. אבל אפילו נר מנר בנרות חנוכה גם אסור להדליק. ולמה? כי הנר השני שהוא מדליק הוא נר של הידור מצווה. הידור מצווה אסור להדליק מנר של מצווה ממש. נקרא את המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה ספקות נהי ודווקא בנרות חנוכה, ומטעם שמבואר לקמי, מטעם שמבואר לקמי כי הנר של ההידור אין בו כל כך מצווה, אבל בנרות אחרים של מצווה, כגון נרות של שבת ושל בית הכנסת וכדומה, מדליקים מנר לנר, כיוון שנרות של שבת כל הנרות יש בהם מצווה, נרות של בית הכנסת, בכל הנרות שהוא מדליק בבית הכנסת יש בהם מצווה, אז לכן בהם אין בעיה להדליק מנר לנר. וכן הסכים בספר חמד מוישה דכן עם הדבר, חן עם הדבר וחן כוסה בחיודה וחן משמע לאל בסימן קוף נודע לציף יודע לד, דדווקא נר של אדיוט אין מדליקים מנר של בית הכנסת, אבל נר מנר, נר של בית הכנסת אחד מנר של בית הכנסת שני, מנר שני של בית הכנסת מותר להדליק, אין בזה בעיה, ולא הגיע הרמו שם כלום להחמיר, משמע דפשיט אלי דבוזה ליס כאן מנהג להחמיר. ואין הפירגודים דעל ידי נר של חול אין כדאי אפילו בשאר נרות של מצווה, ואין לקמי מה שנכתוב בזה. כלומר, המשנבור מסביר שכל מה שהרמור מחמיר שאפילו נר מנר אסור להדליק זה דווקא לגבי נר חנוכה, כיוון שעיקר מצוותו בנר הראשון והנר השני והשלישי הם רק הידור מצווה. אבל בנרו של שבת או נרו של בית הכנסת מותר להדליק גם לפי שיטת הרמור נר מנר. עוד מביא כאן המשנבור בשם הפרימגודים שגם בבית הכנסת על ידי נר של חול אסור להדליק. ספקות נבו, דעיקר מצוותו, כלומר זה הולך על הסיבה, על הטעם, שלכן הרמו אומר שבנר חנוכה אסור להדליק מנר לנר, כיוון שהנרות הנוספים שהוא מדליק הם רק הידור ולא מעיקר הדין. אומר המשנבור סיף קטן ווב, היינו דמידיני אלויסגי בנר אחד לכל בני הבית, איך דסמוכין כולם על שולחן אחד. ולפי זה, איכד שני בעלי בתים דרים בבית אחד, דמידין הדלקת נר חנוכה לכל אחד מדליקים זה מזה. כלומר,
כל מה שהרמב"ם אומר שבנרות חנוכה אין מדליקים זה מזה, זה רק כאשר הוא רוצה להדליק את הנרות של ההידור מהנר הראשון. אבל שני בעלי בתים, שכל אחד מהם מדליק את הנר, נר אחד הוא מדליק, בלילה הראשון כל אחד מהם מדליק נר אחד, אז אין בזה בעיה, כיוון ששתיהם הם נרות של עיקר הדין. כרגע אני חושב ומתבונן שגם לאדם אחד, אבל מותר לו להדליק את הנר אחד של עידור מנר שני של עידור, בזה אין בעיה. רק להדליק נר של עידור מנר של מצווה, בזה יש בעיה. נר של עידור מנר שהוא מעיקר הדין, בזה יש בעיה. אבל את הנר הרביעי מהנר השלישי, לכאורה אם זה לאי, זה מותר. צבקות נזיין, כבר כתבנו שאם נכבה אחד מן הנרות אין להדליק מן דינה מנרות אחרות, וכל שכן שאם נכבה השמה שאין להדליקו מנר חנוכה, כי כבר, כי מכיוון שהנר הודלק קוימה בו המצווה, וממילא מה שהוא מדליק את זה אחר כך זה רק לרב חבר מילסה, אין בזה מעיקר הדין מצווה, אז לכן אסור להדליק את זה מנר של קודש. וכל סבר השאל שבבית הכנסת אין חילוק בין השמש לשאר הנרות, שכל הנרות שבתוכה קרועים נר מצווה, ומשומוכי יש לגאור באותם שמדליקים נרותיהם על ידי השפחות מנר בית הכנסת אפילו מן השמש, חוץ עם מוצאי שבת, כדי ללך לביתו להעיר במבואות האפלות. כלומר, אסור להדליק מנרות של בית הכנסת נר של חול, אלא רק נרות של בית הכנסת שהם של מצווה. מה זה מוצאי שבת במבואות האפלות? איזה מצווה יש שם? אני לא יודע. כל שכן שמותר להדליק מהם, כלומר זה הולך על מה שכתוב ברמו, שכל האיסור כאן זה רק בעוד שהנרות דולקות למצוותן, בשיעור זמן שהן דולקות למצוותן, חצי שעה שתכלה רגע מן השוק, אבל לאחר מכן, אין בזה שום מצווה, אז להנות מהם מותר, כל שכן שמותר להדליק מהם נר אחר. אומר המשניבור, לפי מה שכתבנו ליל בסימן תופרי שעין ב', ויש פוסקים שסובים, דכל זמן שדולקים אסור להשתמש לאורם, והדין דאין להדליק מהם. יש פוסקים שסוברים, שכל זמן שהנר דולק, הדין הוא שאסור להשתמש לאורו, אפילו שכבר עבר זמן מצוותו, כמו שהמשניבור הסביר שם בסעיף קטן ח', ויש מחמירים שבעוד שהנרות דולקים אין להשתמש לאורן משום הרואה. אחד עומד מהצד ורואה שהוא משתמש לאורו, הוא לא ידע לחלק בין תוך זמן שיעורו לאחר הזמן, הוא יחשוב שמותר להשתמש לאור נרות חנוכה. אז לכן יש מחמירים מסוברים שאפילו לאחר זמן מצוותם אסור להשתמש לאור נרות חנוכה. ממילא אז הוא הדין שאסור להדליק מהם נר אחר, ומכל מקום נראה דין להחמיר בזה רק לעניין להדליק ממנו נרות של חול, אבל נר של מצווה דמידין מותר אפילו בתוך השיעור. על כל פונים, אין לנו להחמיר אחר שעבר השיעור. נר של מצווה, אולי הוא מתכוון לנר של ההידור, שעל זה מדבר הרמו. נמשיך הלאה לסעיף ב', יש מי שאומר שנר של בית הכנסת ושל שבת ושל חנוכה כולם של מצווה הם, ומותר להדליק זה מזה. מותר להדליק נר של בית הכנסת מנר של חנוכה, נר של חנוכה מנר של שבת, כולם מצווה ומותר להדליק זה מזה. נקרא את המשנה, בורי עין בבורי גרוש שכתב שלדעה ראשונה לעיל בסימן תוף ריש עין ג' סעיף א', לפי הדעה הראשונה שמובאת לעיל בסימן תוף ריש עין ג' סעיף א', שהיא סוברת שאפילו תשמי של קדושה אסור להנות מהאור של הנרות של חנוכה, ואפילו תשמי של קדושה אסור להשתמש לנר חנוכה, הטעם שאינו דומה לא דקיימלון דמדליקי מנר לנר, דאוסם כולו נירו ישחה דמצווי, מה שאין כן ללמוד הוא מצווה אחרת, ונראות כמבטלות זו את זו, גם בענייננו אסור. כלומר, לפי השיטה הזאת שסוברת, שאסור להשתמש תשמי של מצווה מנרות חנוכה, אז הדין הוא שאסור להדליק נרות של בית הכנסת מנרות של חנוכה, נרות של בית הכנסת או נרות של שבת, גם בדינו שאסור. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן תוף ריש עין ה' סעיף א', הדלוקו אויסו מצווה ולא יענוכה, ההדלקה היא זאת שעושה את המצווה ולא הנחת הנרות, שאם הייתה מונחת במקומה שלא לשם מצוות חנוכה, מדליקה שם ואין צריך להסירה ולהניחה לשם מצוות חנוכה. חנוכיה שהייתה עומדת שלא לשם מצווה, הוא יכול להדליק את זה לשם מצוות חנוכה. לפי כך, הששית שהייתה דולקת כל היום, שהדליקה מערב שבת למצוות חנוכה, ואותה הששית שהדליק אותה מערב שבת, ממשיכה ודולקת במשך כל השבת כולה. למוצאי שבת הוא צריך לחבות את הששית ולהדליק אותה לשם מצווה. ומכל מקום, אף על פי שאנחנו עושים שהדלוק אוי סמיצה ולא הנוכה, מכל מקום אומר השולחון אורך צריך שידליקנה במקום הנחתה.
שהיא מדליקה בפנים והוציאה לחוץ לא יצא, שהרואה, הרואה שרואה שהוא הדליק את זה בפנים ומוציא את זה לחוץ, הרואה אומר לצורכו הוא מדליקה. הרואה אומר הוא הדליק את זה לצורכו, איפה הוא הדליק את זה לצורכו? הוא הדליק את זה לצורכו, אני מבין, בפנים, ואחר כך הוא הוציא את זה לשם מצווה. וכן היא מדליקה והוחזה בידו במקומה לא יצא, שהרואה אומר לצורכו הוא אוחזה. אדם שהדליק נר חנוכה וזה הוא מחזיק את זה ביד, ואחר כך הוא מניח את זה, הדין הוא שהוא לא יצא ידי חובה. למה? כיוון שהוא אוחז את זה ביד, אז הרואה אומר הוא הדליק את זה לצורכו כדי שיהיה לו מה לראות. כלומר, מה שכתוב כאן בסעיף שלנו, כתוב כאן שהדלוק הוא יסוד מצווה ולא הנחה. ממילא יש בזה כולה וחומרה, יש בזה כולה שאנחנו אומרים שלא צריך להניח את הנרות חנוכה, אפילו אם מונחות במקומם, מספיק משהו מדליק את זה לשם מצווה. מצד שני חומרה, אם היה מודלק מערב שבת, אז הדין הוא שצריך לחבות ולחזור ולהדליק, כי הדלוק הוא יסוד מצווה, הוא צריך להדליק את זה לשם מצווה. עוד כתוב כאן שאם הוא הדליק את זה בפנים, יכול להיות שגם אם הנוח לא יישא מצווה, גם היה אותו הדין שצריך לכבוד את זה, אני לא יודע כרגע. עוד דבר שכתוב כאן, שצריך להדליק את זה במקום שבו הוא מניח את זה, אבל אסור להדליק את זה בפנים ולהוציא את זה בחוץ, ואסור גם להדליק את זה ביד. למה? כי הרואה אומר שלצורכו הוא אוחזה. נקרא את המשנה ברורה צפקות נלף, הדלוקו או יישא מצווה. מסביר המשנה ברורה, מדמברכינן אשר מצווה יישא, וציוונו להדליק נר, ממילא רואים שההדלקה היא המצווה. ולפי זה גם בשבס ויום טב נמי דין אוכי, שגם שם ההדלקה היא המצווה, כי גם שם מברכים אשר קידשונו במצווה יישא וציוונו להדליק. לפי כך אומר המשנה ברורה רצו לא אמר, שאם היינו סוברים שההנחה עושה מצווה, היה צריך לכבות את הנר, להגביה ולהניחה לשם מצווה ולהדליקה. אבל כיוון שההדלקה עושה מצווה, מדליקה כמות שהיא מונחת. אם הנוח לא יישא מצווה, הוא היה צריך להניח את זה לשם מצווה. אבל מכיוון שרק הדלוקה הוא יישא מצווה ולא הנוחה, הנוחה לא מעניינת אותנו, אז לכן מספיק משהו מחבא ומדליק את זה שום לשם מצווה. מחבא ומדליקה לשם מצווה ואינו מועיל מה שהדליקה אתמול לשם מצווה. אתמול הוא הדליק את זה הרי לשם מצווה, הדלוקה סנרו ישחנו כבערב שבת. דקול יוימה ויוימה מילסה באב פי נפשוי. ומכל מוקוים צורך שידליקנו במוקוים הנוחוס. עכשיו אנחנו עוברים לנושא נוסף, שצריך אדם להדליק את נרות החנוכה במקום שבו הוא רוצה שהם יעמדו, שבו הוא מקיים את מצוות הדלוק הסנר חנוכה. רוצה לו אמא, דלוי תאמא דלוי יכפס לו בהנוחה כלל, ובאיזה עניין שידליק לצה, כי אתה לא משנה דלוק או איזה מצווה, אז מה זה משנה איפה הם היו מונחות בשעה שהוא הדליק או משמלון שלו? צריך שידליקנו במוקים הנוחוסו. מסביר המשנה ברורה בספקות נ"ה, הנה, בזמן הגמורה שהיה צריך להניח הנר חנוכה על פתח ביתו מבחוץ, וכפשטי, וצריך להדליק גם כן במקום ההנחה, דיינו מבחוץ, ששם הוא מקום אחר של פרסום מניסה. ואפילו כהיום שאנו מקילים ומדליקים בפנים בבית, מכל מקום אינו יוצא באופן זה, הוא לא יוצא באופן הזה שהוא ידליק בבית, וצריך שידלקת הנרות במקום שיניחן לבסוף, משום דהרוי יאמר לצורכו ומדליקו. ולפי זה פושו, דועדין היא מדליקה בחוץ והניחה בפנים, גם כן אינו יוצא מטעם זה. מה שאני מבין שכוונת המשנה ברורה לומר, שאפילו כאשר מדליקים בפנים, אבל צריך שהוא ידליק את זה במקום שהוא מניח את זה בסופו של דבר, ולא להדליק בחדר אחד ולהניח אחר כך בחדר שני. והוציאה לחוץ. וכל סבוע הפויסקים שאפילו היה הדלקה והנחה במקום אחד בפנים או בחוץ, גם כן יש להיזהר שלא לטלטל הנר חנוכה במקום המת שיושלם השיעור של ההדלקה דיינו חצי שעה. כלומר, לא לטלטל את הנר חנוכה בתוך החצי שעה, ויש מאחרונים שמקילים בזה. וכוסר הפרימגונים, בוודאי לכתחילה יש להיזהר בזה שלא לטלטל את הנר חנוכה תוך חצי שעה. ואפילו בנרות חנוכה שמדליקים בבית הכנסת, גם כן נכון להיזהר לכתחילה שלא לטלטלה ממקומם עד שיעור חצי שעה. עוד אופן, שאדם מדליק נר חנוכה והוא אוחז את זה בידו, זה גם לא טוב. דעת התז, דווקא שהוא חזה כל זמן מצוותו. אבל אם הוא חזה בידו קצת, ואחר כך מניחה כשהיא דולקת, כלומר קצת זמן להניח, קצת זמן שאוחזה בידו, זה לא מעכב. אבל כמה אחרונים מפקפקים בזה ודעתם דאין להדליק עד שיהיו מונחים תחילה במקומם.